הפסקה. נראה שאת מחוסרת הכרה. התעוררי. את מתעוררת. אין לך מושג איפה את. גלי איפה את. קוראים לך רייצ'ל אדמס. כפי שנאמר, את התעוררת עכשיו ואין לך מושג איפה את. את מחליטה להסתכל סביבך. רייצ'ל, תסתכלי סביבך. מה זה? איש ארנב? אלוקים. לוק, תתעורר. מה זה לעזאזל? זו, היד שלך. היא שינתה את הצורה לפי מה שחלמת עליו. חלמת על רייצ'ל. לעזאזל. רחוב כלשהו בעיר. האישה הולכת ברחוב. נפתח שער. מישהו יוצא מהשער. אתה? מי את? אני חושבת שאני יכולה לשאול אותך בדיוק את אותה שאלה, אדוני. כן, אבל אני שאלתי קודם. זה די חשוב. את מתערבת לי בעניינים וזה מתחיל לעצבן אותי. אני בסך הכל אישה שמחפשת משהו שהיא איבדה מזמן. תפסיקי עם השטויות. את לא יותר אנושית ממני. אני לא יכולה לדעת את זה. אינני יודעת מי אתה. למה אני לא יכולה לראות את הפנים שלך? אולי כי אני לא רוצה שתדעי איך אני נראה. לא חשבת על זה, נכון? היי, אתה דרשת ממני להגיד לך מי אני, אז אני יכולה לפחות לדרוש לראות אותך? לא. תקשיבי, אני באתי הנה כדי לברר אם את נגדי או לא. אז אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. מה נראה לך שאת עושה? אמרתי לך, אני מחפשת משהו שעבד לי. וזה הכל. כי ראיתי ששמת עין על האיש הזה. איזה איש? עם הכובע והמעיל, הבלש. את מנצלת אותו בשביל עצמך, נכון? מה בדיוק את מחפשת? אני חושבת שגם אני זכאית לקצת פרטיות. אתה אפילו לא הצגת את עצמך. כן, והאם יש מישהו בעולם הזה שיודע מה השם האמיתי שלך? אפילו לא השותף שלך. לשעבר. אתה יודע הרבה יותר מדי. איך אתה יודע את כל זה? ולמה אתה שואל אותי אם אתה יודע? אני יודע מה את עושה, אבל אני רוצה לדעת למה. מה המטרה שלך? תקשיב, המטרה שלי היא שלי, והיא אישית. אני לא יודעת אם היא עומדת בניגוד למטרה שלך או למה שאתה עושה. אז אני חושבת שכל עוד אתה לא מוכן לחשוף שום דבר, אנחנו לא יכולים להתקדם מפה. אתה יודע מה? אני אשאל לך רק שאלה אחת. אין ספק שאתה באת לכאן בשבילי, אבל שערים נפתחים באופן רנדומלי לעולמות אחרים, בעולם לא שמעתי על מישהו שיכול לפתוח שער על פי רצון. אז תן לי לשאול, איך עשית את זה? רק תוודאי שאת לא מפריעה לי, בסדר? היי, חכה! אני אמשיך לשים עלייך עין. חכה. השער נסגר. סוף הפסקה. מקרה שלישי. זוהי תחילתו של יום עבודה נוסף, ואתה עומד במשרד שלך. ארתור, תבדוק אם יש לך תיק שלא פענחת. אתה פותח את המזוודה שלך לראות מה המצב בפנים. המצב לא טוב. יש לך תיק שלא פענחת כבר כמה ימים. המקרה של רייצ'ל אדמס, שנעלמה במסיבת יום הולדת של חבר שלה. לא הצלחת למצוא שום רמז למיקום שלה. נראה שזה מקרה קשה יותר לפיצוח. אתה קיבלת בינתיים עוד כמה מקרים, כמובן הרבה יותר קלים. לדוגמה, רק היום מתוכננת אצלך במשרד פגישה עם מישהו. לא סתם מישהו, שוטר. זה מעניין. ארתור, סדר את העניבה שלך לקראת ההגעה המתקרבת של האורח שלך. די נמאס לך מהבדיחה הזו של העניבה. זה כבר לא מצחיק. אורח, תגיע. ארתור, ערך את האורח בלבביות ולחץ את ידו. אתה עומד לעשות את זה, אבל לפני שאתה מספיק, אתה רואה שהשוטר הולך לכיוון התמונה שעל הקיר שלך. הוא מתבונן בה. האיש הזה, הוא אומר, אני ראיתי אותו בעבר. נראה שהוא מנסה להיזכר איפה הוא ראה את האיש. ארתור, תשאל אותו על מי הוא מדבר. אין בכך צורך, ברור למדי שהוא מדבר על האיש בתמונה שאיננו אתה.
כמובן, אתה יכול לנחש איפה הוא ראה את האיש הזה. נראה שגם הוא הבין במה מדובר. לא ידעתי שהיית שוטר בעבר, הוא אומר לך. האיש שאיתך בתמונה, התמונה שלו נמצאת אצלנו בתחנה. הוא אחד מהאנשים שזכו לאות של כבוד. אמרו שהוא נהרג במילוי תפקידו, אבל אני לא חושב שאי פעם סיפרו לי איך הוא מת. ארתור, תגיד לו שאתה תברר את התיק שלו, בזמן שגם הוא ינסה לנבור במסמכים של אותו אדם. אוקיי, נראה שיש פה טיפה אי הבנה. זה די ברור שהשוטר לא בא אליך במטרה לדעת איך האיש הזה מת. הוא הזכיר את העובדה הזו רק אחרי שהוא ראה את התמונה הזו אצלך במשרד. הוא פשוט זיהה את התמונה שלו, זה הכל. חוץ מזה, אתה יודע בדיוק איך הוא מת. נראה שהשוטר מבחין בכך, והוא מחליט לפנות אליך ולשנות את הנושא. אז שלום, שמי ג'ון רובין ואני חוקר טוראי במשטרה. אנחנו כרגע במרכזה של חקירה ממושכת וכולנו די נתקענו. קיבלנו המלצה עליך כחוקר פרטי. אמרו שאתה מומחה במקרים מסוג אלה. לא ממש הבנו למה הכוונה, אבל אנחנו נשמח לקבל את העזרה שלך. אז לגבי החקירה שלנו, מדובר בשודד סדרתי. לא ידוע מי הוא, או האם מדובר בכלל באדם אחד או בארגון, או איך הם מבצעים את הפשעים שלהם. אבל יש מבנה קבוע של אופי השוד. קודם כל, בהתחלה חשבנו שזו טעות. כל הנשדדים הם אנשי עסקים ומצליחים מאוד. זה התחיל כשמנכ"ל של חברה מסוימת פנה אל המשטרה בטענה שנשדד לו כסף רב מחשבון הבנק של החברה שלו. אבל כשחקרנו את הבנק הם טענו שמדובר בכסף שהמנכ"ל עצמו הוציא מהחשבון. המנכ"ל התכחש בתוקף. אבל מצלמות האבטחה הראו שהוא היה במשרדו מול המחשב של החברה בשעה של ההוצאה, כך שייתכן שהוא הוציא את הכסף אונליין. הוא טוען שהן מזויפות, שכן בשעה של ההוצאה הוא בעצמו נח בביתו. אבל היו עדויות של עובדים שראו אותו במשרד החברה. הסקנו שהוא מנסה לעקוץ את הבנק, ועזבנו את זה ככה. אבל אז כמה ימים אחר כך פנה אלינו מנכ"ל של חברה אחרת עם טענה דומה. מדובר היה בבנק אחר ובחברה אחרת ולא היה שום קשר בין השניים. אבל הסיפור היה דומה. כל הראיות היו שהמנכ"ל הוציא את הכסף בעצמו, ועוד לדענתו הוא היה בערך הדמה שלו ושל אשתו. וכאן העניינים התחילו להתבלבל. היו עדים שראו אותו בחברה, אבל גם כרטיס האשראי שלו הופעל במקום בו הוא טוען שהיה בחופשה. וגם אשתו ואנשי המלון בו הם היו מעידים שהם היו שם. זה גרם לנו להבין שכנראה מישהו מצליח לשתול ראיות כנגד אנשי החברות, והתחלנו לחקור אבל לא מצאנו כלום. הצלחנו למצוא כיוונים לגבי איזו חברה תהיה החברה הבאה שתשדד, אבל לא הצלחנו לעצור את השודד בשום שלב. תמיד ליווינו את המנכ"ל, אבל איכשהו למרות שהיה איתנו, הכסף הוצא ממחשבי המשרד האישי שלו. זה השלב שבו החלטתי לבקש עזרה ממישהו מבחוץ, וקיבלתי המלצה עליך כחוקר פרטי. האם תוכל לעזור לנו? ארתור, תיגש לחקירה. אחרי שהסכמת לקחת את החקירה לידיים, ג'ון לוקח אותך למשרדים של החברה שהמשטרה חושבת שישדדו בקרוב, כדי שתוכל לעזור להם בחקירה, ואולי לעצור את הגנב. רגע, תזכיר, מה אתה עושה? סופר, תמשיך את וורפ סיטי. טוב, בוא נמשיך עם וורפ סיטי. איפה היינו? אוי לעזאזל. טוב, בואו ננסה לעשות סדר. נתחיל מההתחלה. ארתור שרלוק בראון עומד במשרדו עם חיוך מטופש. ארתור הוא בלש פרטי, אם כי הוא עוסק בעבודה הזו רק חודשים ספורים. עד היום עדיין לא היו לו הרבה לקוחות, אבל כל זה השתנה כשאישה ביקשה את עזרתו. האישה הציגה את עצמה כאוליביה רופרט. השם שלה היה טיפה מוכר לארתור, אבל ארתור לא הצליח להבין למה עד שהסבירה לו מה היא רוצה. היא חושדת שבעלה, אלפרד רופרט, מנהל רומן, וביקשה מארתור לברר אם זה נכון. ארתור נזכר שאלפרד רופרט הוא מנכ"ל של חברה מצליחה, ולכן השם היה לו מוכר. אלפרד הוא אחד האנשים המשפיעים ביותר בעיר, אם לא בעולם. ארתור הסכים לקבל את העבודה. למחרת בבוקר אוליביה התקשרה אליו וסיפרה לו שבאותו הערב אמורה להיות מסיבה אצלם בבית, והיא הצליחה להכניס את ארתור כמלצר. אוליביה עצמה לא הייתה יכולה להשתתף כי אלפרד ביקש ממנה שתישאר לשמור על המשרד, דבר שהגביר את החשד שאלפרד מסתיר ממנה משהו. ארתור לבש עניבה. פרט אליו ואל אלפרד היו במסיבה עוד שני אנשים ראויים לציון, מלצרית נוספת שהייתה נערה רגילה למראה ואיש עסקים לבוש בחליפה כחולה, ככל הנראה עמית של אלפרד. איש העסקים דיבר עם אלפרד ומשום מה גרם לארתור להרגיש תחושה לא נעימה ולהיזכר בזיכרונות לא נעימים. לכן, ארתור לא התקרב אליהם, ובמקום זאת דיבר עם הנערה הרגילה למראה. הוא ניסה לברר מי עוד מגיע למסיבה, אבל דעתה של הנערה הייתה מאוד מוצלחת והיא לא נתנה לו תשובה טובה. הוא שם לב שהנערה מסתכלת על דלת חדר העבודה של אלפרד. ארתור רצה לגשת אל חדר העבודה, אבל הדלת הייתה נעולה. אחד האורחים רצה לדבר עם ארתור על משהו שהיה לו באוכל, ובכך הסיח את דעתו. בלי שארתור שם לב, הנערה הרגילה למראה הלכה מאחוריו לכיוון חדר העבודה של אלפרד.
ארתור ניסה להבין למי יכול להיות מפתח לחדר העבודה, כדי שיוכל לנסות להיכנס ולחקור. הוא ניסה להקשיב לשיחה של אלפרד עם איש העסקים בחליפה הכחולה, אבל הוא נראה היה שהשיחה ביניהם תועיל לו. הוא אפילו לא הזכיר את אשתו במהלך כל השיחה. לפתע, ארתור שם לב שהנערה הרגילה למראה כבר לא הייתה בחדר. בגלל שהיא הייתה מלצרית, הוא החליט לחפש אותה במטבח. היא לא הייתה במטבח. לפתע, ארתור שמע צליל של זכוכית נשברת. כמה רגעים לאחר מכן, הוא התחיל לחוש סחרחורת, והמחשבה שלו התחילה להיות מעורפלת, אם כי הוא לא לגמרי שם לב לזה בהתחלה. נשמע רעש של הבולה, וארתור חזר לחדר המסיבה לראות מה קרה. כעת לא היה איש בחדר. כשהוא מבין שהרעש של הזכוכית הנשברת כנראה בא מחדר העבודה של אלפרד, הוא נכנס לחדר, שכעת היה פתוח. בתוך החדר עמד אלפרד לבדו. החלון של המשרד היה שבור, אבל אלפרד כלל לא התייחס אליו. הוא הסתכל על כספת גדולה שהייתה על הקיר, פתוחה. אלפרד היה מאוד מבוהל. ארתור ניסה לברר מה קרה, וניסה להרגיע את אלפרד. אחרי שהוא מעט נרגע, אלפרד הסביר לארתור שאחרי שנשמע הרעש של החלון המתנפץ, כל האורחים נבהלו וברחו, והוא נכנס למשרד. הוא מצא את המשרד כמו שהוא, והכספת פתוחה. מיד אלפרד חזר להיבהל והסביר לארתור שמה שהיה בתוך הכספת נגנב, ולכן הוא הולך לפשוט את הרגל. ארתור הציע לאלפרד את שירותיו כבלש פרטי, אבל זה רק גורם לאלפרד לחשוד בארתור. ארתור, כנראה בעקבות הסחרחורת והמחשבה המעורפלת, מספר לאלפרד הכל, ואומר שיכול להיות שהנערה הרגילה למראה היא הגנבת. להפתעתו של ארתור, אלפרד מגלה לו שכנראה עבדו עליו, בגלל שאוליביה מתה שנה לפני כן. הוא אומר גם שזה לא משנה, בגלל שעכשיו, אחרי שהאוצר שלו נגנב, אלפרד הולך ליפול, והוא לא יספיק למצוא את הנערה. ארתור הרגיש מאוד מבולבל אחרי מה ששמע. הוא חושב שזה הגיוני שהוא לא שמע על כך שהיא מתה, אם זה קרה לפני שנה, אבל מנסה להבין מה מתרחש. עכשיו הוא שם לב שהוא לא ממש חושב כמו שצריך. הוא מנסה לסדר את החשיבה שלו. הוא מתלבט האם רופרט משקר, או שאולי משהו גדול יותר קורה פה. ועוד הוא מתלבט מה לעשות, הפסקת להיות ארתור, והפכת להיות לוקסטון, מוקדם יותר באותו הערב. לוקסטון עשה משהו נורא. הוא חגג היום יום הולדת 18, והוא עשה משהו שעליו הוא לא יכול לסלוח לעצמו. הוא לא יכול היה לתרץ את עצמו, ומהר מאוד הוא החליט לקפוץ מגג של בניין. לוק קפץ מהגג. באמצע הנפילה, יד ענקית ואדומה תפסה אותו והרימה אותו לשמיים. לוק היה מבולבל מאוד, אבל הסכים לקבל את העובדה שהיד הענקית תמעך ותהרוג אותו. אלא שאז היד הענקית נחתכה לשניים, והוא נפל בחזרה על הגג. לוק היה מבולבל, והבלבול שלו רק גבר כשיצור קטן ומוזהב מונח בידו. ולידו הוא רואה את הנערה רגילה למראה, אוחזת בחרב בידה. כעת לוק מבין שהנערה בכלל לא רגילה למראה, אלא יש לה שיער חלקו בצבע אדום וחלקו בצבע תכלת. הנערה מבקשת ממנו לשמור על היצור הזהוב, ומזהירה אותו שלכל מה שיש יד אחת, כנראה יש שתיים. לוק יסתכל על היצור הזהוב וראה שהוא עושה קקי מזהב. לוק רק נהיה מבולבל יותר. המקרה הראשון נגמר והתחילה ההפסקה. מאט ארסקין הוא איש העסקים עם החליפה הכחולה. עד לפני שבוע הוא עבד תחת אלפרד רופרט מתוך העסקה שבין שניהם. למאט היה פרויקט אישי שהוא רצה מימון חיצוני לו, ותמורה הוא הביא לאלפרד מקור לעוד כסף. בעבר הייתה למאט שותפה, אבל לפני בערך שנה היא נעלמה. כעת, אחרי שמקור הכסף של אלפרד נגנב, והפרויקט האישי של מאט לא צריך מימון חיצוני, מאט השתלט על החברה של אלפרד ושינה אותה לגמרי. הוא קרא לה פורטל אינדסטריז. הוא גם סיבך את אלפרד עם החוק, וגרם לו להיכנס לכלא על החזקת סמים לא חוקיים. אחרי שבוע של התארגנות, מאט והחברה החדשה שלו היו יכולים סוף סוף להתחיל לעבוד. הוא פתח את האימייל שלו וראה שני מכתבים חדשים, בנוסף למכתב ישן מקרקט שהגיע אליו בטעות מיקום אחר. אחד מהמיילים הודיע על כך שגילו משהו על האסיר, דבר שעניין את מאט מאוד. האסיר נעלם לפני 3 שנים, ופתאום מגלים עליו משהו חדש. המייל השני הודיע למאט שמצאו טלפון נייד, זרוק, במקום בו היה האות של השותפה שלו לשעבר, בשבוע שעבר. בתוך הטלפון לא היו כלל פרטים, מלבד רשימת שיחות אל איש קשר אחד, שנקרא הבלש. מאט ביקש מ-A, האיש שלח לו את המייל, שישלח לו את המספר של אותו הבלש, והיא אמר שיקח לזה קצת זמן. בינתיים, מאט התקשר ל-W, האיש שהודיע לו על האסיר, לברר מה הם גילו. W סיפר למאט שמוקדם יותר בבוקר התגלה האות של האסיר במקום כלשהו בעיר. W שלח אנשים שיביאו את האסיר אליהם, והם שמו אותו במחסן 413. מאט הלך למחסן כדי לגמור עם זה. במחסן חיכו למאט שומר ראש והאסיר, שהיה יצור חצי אנושי וחצי מפלצתי. שומר הראש נתן למאט אקדח, ומאט ניגש אל האסיר. להפתעתו, האסיר דיבר אליו. מסתבר שכעת האסיר שכח כל מה שקרה במשך 3 שנים האלה. מאט סיפר לאסיר מה קרה. האסיר היה מדען בשם דילן שעבד מתחת למאט בפרויקט האישי שלו. לא ידוע איך זה קרה, כנראה שהוא נחשף לחומר מסוכן שהפך אותו למפלצתי. אנשי הביטחון קלעו אותו והחליטו לקרוא לו האסיר כדי שאנשים אחרים בחברה לא ידעו שהוא בעצם אחד מהם. אבל אחרי זמן קצר הוא ברח. האסיר ברח אל העיר והתחיל להרוג אנשים. העניין הפך להיות נושא ציבורי, והאזרחים התחילו לפחד. המשטרה התערבה, דבר שמאט לא היה מוכן לו.
כמובן, איש הגזר שלו במשטרה דאג שכל דבר שיגלו יגיע קודם כל למט. באותו הזמן, יכולות המעקב שלו הם היו הרבה פחות טובות מהיום, והם לא היו יכולים לעקוב אחרי האסיר. ואז יום אחד האסיר נעלם. בהתחלה איש לא ידע מה קרה לו, ואז מאט והשותפה שלו קיבלו מאיש הקשר במשטרה סרט מתוך מצלמת ביטחון, שבו נראו שני שוטרים שמים מארב לאסיר באזור המזח בקצה העיר, בלי שהם הודיעו לאף אחד, כשהם חשבו שמדובר ברוצח סדרתי רגיל. אחד השוטרים נהרג על ידי האסיר, והשני התחיל לירות עליו את כל המחסנית שלו. מאט והשותפה שלו הסתכלו וראו איך השוטר נלחם באסיר באומץ. בסופו של דבר האסיר נפגע בחזה ונפל למים. כנראה שהזרם של הים סחף אותו משם. כעת, מאט נזכר שמסיבה כלשהי השותפה שלו רצתה לשמור עותק של הסרט. אחרי שמאט סיים לספר לאסיר את הסיפור, האסיר הבין מה הולך לקרות. מאט הרים את האקדח וירה. לוק התעורר בחדר שהוא לא מכיר. הוא הרגיש כאבים חזקים בצד הגוף. הוא ניסה לזכר איך הוא הגיע לשם. הוא נזכר במפגש שלו עם הנערה המוזרה למראה, אבל יותר מזה הוא לא הצליח לזכור בגלל הכאבים. הוא הסתכל לראות למה כואב לו, וגילה שכל הזרוע הימנית שלו הייתה כעת אפורה לחלוטין. עכשיו לוק נזכר מה קרה. בעוד הנערה המוזרה למראה חיפשה את היד הענקית השנייה, הוא הבחין בכך שהיד מגיעה מהכיוון השני. במהירות הוא נעמד ורץ להגן על הנערה. הציפורן החדה של היד הענקית חדרה לתוך הכתף שלו, ואז הוא איבד את ההכרה. לוק ניסה להבין איפה הוא נמצא. הוא ראה תמונה של הנערה עם עוד נער, ובובה בצורה של עכבר. הוא עמד לצאת מהחדר כשהנערה נכנסה. הוא החליט לשאול אותה מה קורה כאן. הנערה סיפרה לו שבדרך כלל מוחקים את הזיכרון של אנשים שנשבר להם המחסום, אבל בגלל מה שקרה לו ביד היא לא חושבת שזה יעזור. לכן היא החליטה לספר לו הכל. היא מספרת לו קודם כל שהיד הענקית קרתה לו את היד, ולכן הוא איבד את ההכרה. היא הביאה אותו לשם, וביקשה מאבא שלה שיעזור לו. היא העירה שאחיה התנגד, אבל אביה הסכים. הם שמו ללוק את התחליף האפור ליד שלו, ומאז הוא ישן שבוע שלם. התחליף עשוי מחומר מיוחד שמשנה את הצורה שלו לפי רצונות הבעלים שלו. את החומר הם חיברו לו למערכת העצבים, ולכן הוא הופך להיות בצורה של יד. היא הסבירה שהיא בעצמה לא יודעת מה הייתה היד המפלצתית. ככל נראה יצור ענק שהיה גדול מדי, והיה יכול להכניס דרך הפתח רק את היד שלו. הנערה סיפרה שלפני 20 שנה קרה משהו בעיר, אם כי היא לא יודעת מה. הדבר הזה גרם לכך שכל הזמן נפתחים בעיר שערים לעולמות אחרים. דרך השערים יכולים להיכנס לעיר יצורים מעולמות אחרים. היא אמרה שהתפקיד שלהם הוא לשמור על יצורים חפים מפשע שמגיעים לעיר, ולהגן על התושבים של העיר מפני איומים מעולמות אחרים. היא העירה שאבא שלה חושב שיש בעיר עוד מישהו שמשתמש במצב לתועלת אישית. הנערה סיפרה שהיא ומשפחתה באו מעולם אחר. היא עצמה נולדה בעולם הזה, אז היא לא יודעת רק מה שההורים שלה סיפרו לה. הם ראו מולה פתח מופיע, ואחרי שעברו בו, הוא נעלם מאחוריהם. הם נפגשו עם איש אחד שהסביר להם מה קרה, וההורים שלה החליטו לעזור. הם אלו ששמו את המחסום. המחסום הוא דבר שמונע מאנשים לשים לב לכל דבר שקשור לעולם אחר, אלא אם כן הם באים איתו במגע ישיר. לכן לוק לא שם לב אל היד לפני שזאת תפסה אותו, ולכן הוא חשב שהנערה היא רגילה למראה ברגע הראשון שראה אותה. לבסוף, הנערה הסבירה ללוק שהיא הצילה אותו לא רק כי היא חשבה שזה הדבר הנכון לעשות, אלא כי היא הרגישה שהוא אדם שמוכן לוותר על חייו. זה דבר שהציב אותה מאוד, והיא החליטה לנסות לגרום לו לא לרצות למות. היא הציעה לו בינתיים לעזור להם בשמירה על העיר. ההפסקה נגמרה והתחיל המקרה השני. עבר שבוע מאז החקירה של מר רופרט. ביום שאחרי המסיבה, ארתור קרא בעיתון שמר רופרט נכנס לכלא בעקבות עסקת סמים. דבר זה מעט הציק לארתור. ארתור ניסה למצוא את המלצרית ואת האישה שקרא לעצמה אוליביה, אבל לא הצליח למצוא אותה. מאז אותו יום, מספר הלקוחות שפונים עליו עלה באופן משמעותי, והרבה פעמים אומרים לו שהם קיבלו הפניה אליו כי הוא מומחה לבעיות מהסוג הזה. רק אתמול ביקשו ממנו עזרה על 2 חקירות שונות. הוא מצא על השולחן שלו פתק שמזהיר אותו מכך שיש למישהו את מספר הטלפון שלו, אבל ארתור לא ידע במה מדובר או מה לעשות עם המידע הזה. ארתור החליט להתחיל לעבוד על המקרים שלו. המקרים היו על ההיעלמות של 2 נערים. הראשון היה על בובי סנדרס, ילד שלא חזר הביתה אחרי הלימודים כבר כמה ימים. לבובי היה בבית הספר בתקופה האחרונה חבר חדש. במהלך החקירה, ארתור גילה שגם החברים של בובי נעלמו. המקרה השני היה ההיעלמות של נערה צעירה בשנה האחרונה ללימודים, בשם רייצ'ל אדמס. רייצ'ל נעלמה שבוע לפני כן, ונראתה לאחרונה ביום בו הייתה המסיבה של אלפרד רופרט. היא נראתה לאחרונה הולכת למסיבת יום הולדת של חבר שלה. ארתור התחיל בחיפושים אחרי בובי, ופנה קודם כל אל מנהלת בית הספר שלו. היא הסבירה לו שנעלמו סך הכל 6 תלמידים, שכולם למדו באותה כיתה. כולם היו חברים טובים, ואחד מהם, רד סמית, היה תלמיד חדש. ארתור התקשר אל ההורים של רד, אבל להפתעתו, במהלך השיחה, הוא התחיל להרגיש שוב סחרחורת, והקול של אמא של רד נהיה מקוטע. ופתאום התחלף בהודעה של מספר שגוי. כשהוא אמר את זה למנהלת, היא לקחה את הטלפון והמשיכה לדבר עם אמא של רד כרגיל. אך
אחר כך המנהלת סיפרה לארתור שהילדים אהבו להסתובב באזור התעשייה הישן, במקום בו בזמן האחרון התחילה מלחמת טריטוריה בין כנופיות, דבר שמנע מהתושבים המפוחדים לחפש את הילדים שם. ארתור הלך אל אזור התעשייה הישן, שם הוא נפגש עם אחת הכנופיות, שקוראת לעצמה האדומים. הכנופיה מתגלה כקבוצה של נערים, ואחד מהם הוא לא אחר מאשר בובי. ארתור ניסה להסביר לילדים שאמא של בובי ביקשה ממנו שתחפש אותו, אבל הם לא האמינו לו כי הם חשבו שהם לא נעדרו להרבה זמן. בזמן שארתור דיבר איתם, אדם מסתורי עם אקדח התקרב, ואיים על המנהיג של האדומים. כולם היו מאוד מבועלים, מלבד המנהיג שהוא דווקא כעס. הילדים חשבו שהאיש עם האקדח הוא אחד מהכנופיה השנייה, הכחולים, אבל הוא הכחיש וזלזול. הוא אמר שהוא בא לקחת את המנהיג, וקרא לו אדום. ארתור התחיל להבין שכנראה אדום הוא רד. האיש אמר שהוא מחפש גם את כחול. ארתור ניסה להרגיע את המצב, אבל האיש עם האקדח אמר לו שהוא לא קשור. המשימה שלו הייתה לקחת את האדום והכחול ולכלוא אותם. הוא העיר גם שכחול נעלם, דבר שהפתיע את אדום. פתאום, האיש עם האקדח אמר שהמחסום של ארתור נשבר. אחרי שארתור שאל את האיש במה מדובר, האיש התחיל להסביר. הוא אומר שאדום וכחול הם שדים שבאו מעולם אחר, ושהם זוג של יצורים שניזון מאימותים. לכן הם הקימו את הכנופיות האלה, וגרמו להם להילחם. אבל מאז שכחול נעלם, נראה ששניהם נחלשו. אחרי שהוא ראה שהאיש עם האקדח כבר לא מאיים עליהם, ארתור הסביר לילדים שהם כבר נעלמו לשבוע. הילדים הופתעו כי הם חשבו שלא עבר יום, והם חשבו שהמלחמה בין כנופיות שעשו היא רק משחק. כל הילדים הלכו, וכעת נשארו שם רק ארתור, האיש עם האקדח, שאחז ביד של רד כדי שלא יברח, ורד. ארתור שאל את האיש עם האקדח אם למחסום יש קשר לסחרחורת, והוא ענה שיכול להיות. הוא אמר שכנראה המחסום נשבר מזמן, אבל מאז הוא הספיק להתאחות, ועכשיו כל שבר חדש גורם למעט סחרחורת. ארתור שאל את רד מה היה הסיפור עם אמא שלו, ורד אמר שזאת הייתה אשליה, וכנראה בגלל שהמחסום נשבר, ארתור שמע את האמת. האיש עם האקדח הסתקרן איך רד יכול לעשות את האשליה הזו. ארתור רצה לברר קצת יותר על האיש עם האקדח, מי שלח אותו או מה זה אומר מחסום, אבל לפני שהספיק הטלפון שלו צלצל. הצלצול גרם לאיש עם האקדח לעזוב את רד ברח. ארתור ענה לטלפון וגילה שמי שדיבר איתו זה מאט ארסקין. המקרה השני נגמר והתחילה הפסקה. רייצ'ל אדמס התעוררה, כשאין לה מושג איפה היא או איך הגיעה לשם. לידה היא ראתה איש ארנב. רגע לאחר מכן, יצור ענקי וכחול הגיע ואכל את האיש הארנב. לוק התעורר באמצע הלילה, וראה מולו דמות אפורה שנראית כמו רייצ'ל אדמס. לאט לאט הדמות שינתה את הצורה, ולוק הבין שזו הייתה יד שלו, ששינתה את הצורה שלה בעקבות החלום שחלם. ברחוב כלשהו בעיר, האישה שקראה לעצמה אוליביה פגשה איש מסתורי שגילה יכולת בשליטה בשערים. האיש אמר שהוא שם לב למה שהיא עושה, ושהוא רוצה לדעת מה המטרה שלה. היא אמרה שהיא רק אישה שמחפשת משהו שעבד לה, ושהיא לא תגלה לו יותר לפני שהוא יגלה לה מה הוא רוצה. הוא לא גילה לה כלום, אלא אמר שהוא ימשיך לשים עליה עין. נגמרה ההפסקה והתחיל המקרה השלישי. ארתור שוב עמד במשרד שלו, הוא עדיין לא הצליח לפתור את תעלומת ההיעלמות של רייצ'ל אדמס. באותו היום הייתה מתוכננת לארתור במשרד פגישה עם לקוח נוסף, הפעם שוטר. השוטר נכנס למשרד, ולפני שארתור הספיק לקבל אותו, השוטר הסתכל על התמונה שעל הקיר. בתמונה נראים שני אנשים, לבושים במדי משטרה. אחד מהם הוא ארתור. השוטר דווקא התעניין באיש השני. הוא אמר שהוא ראה אותו בעבר, וכן שהוא לא ידע שארתור היה שוטר בעבר. הוא אמר שיש תמונה של אותו איש שעם ארתור בתמונה, שם כתוב עליו שהוא נהרג במילוי תפקידו. אם כי הוא לא ידע איך הוא מת. ארתור יודע איך האיש מת. לאחר מכן, השוטר הסביר לארתור מה הביא אותו אליו היום. הוא הציג את עצמו כג'ון רובין, והסביר שהמשטרה הסתבכה עכשיו עם שודד סדרתי. השודד מצליח איכשהו לגנוב כסף מהרבה חברות, בצורה כזו, שאנשים בטוחים שהמנכ"ל של החברה הוציא כסף בעצמו. לפעמים, אפילו יש עדויות סותרות לגבי המיקום של המנכ"ל בזמן ההוצאה. אחרי שג'ון קיבל המלצה על ארתור כחוקר פרטי, הוא החליט ללכת אליו לבקש עזרה. ואז, אחרי שהסכמת לקחת את החקירה לידיים, ג'ון לוקח אותך למשרדים של החברה שהמשטרה חושבת שישתדו בקרוב, כדי שתוכל לעזור להם בחקירה, ואולי לעצור את הגנב. מה תעשה?